שלום לך חגית, בהמשך לשיחתנו. זה המקום שחניתי איפה הרכב הציטרואן הזה חונה. זה הרכב שלי שנפגע ביציאה מהחנייה הזאת, וזה המקום בחזית של כניסה של קרפור. עכשיו זה העמוד שתקוע כמו עצם בגרון. אילו היה עוד מטר בפנים, מטר וחצי, לא הייתי צריך לקבל את הנזק שנגרם לי פה באוטו. זה האוטו שלי, וזה העמוד עם כל הפגיעות. זאת אומרת, אני לא הראשון ולא יהיה האחרון גם. כל מי שיוצא בפנייה פה ימינה מהצד הזה דופק את האוטו. זה האוטו שלי, זה מספר הרכב, ואני יצאתי מהחנייה. סגר אותך? לא, אני נכנסתי בעמוד ביציאה, אז אני צריך עכשיו לצלם את זה. בעמוד אחורה? לא, יצאתי החוצה, קדימה. כמו שקרה לי. גם לך זה קרה ככה? תסתכל. נו, מה נעשה? תסתכל מאחורה. הם תוקעים את העמוד הזה כמו עצם בגרון. גם אני יש לי תו נכה, תסתכל מאחורה. איך נכנסתי בעמוד. וגם בעמוד הזה? הנה עוד גברת אחת שמתלוננת באותו מקרה שלה, כמו שאני נכנסה באותו מקום ברוורס. אז אני עכשיו מצלם לכם פה. שלי, אני. כן, תצא. זה המקום, זה השוק העירוני. הנה השוק. זה הבעיה.